חבר'ה, בוקר טוב, הנה כפיר איתנו, אדון אייל עוד הפעם איתנו, חביב איתנו, דימה עם ה-YFZ שלו איתנו, מה העניינים אחי? יש לנו פה את כפיר עם הספרטנר, מה העניינים אח שלי? חביב שם עם המדיקס שם בצד, והנה ה-YFZ המטורף של אייל, ויש לנו שם את ריצ'רד שכבר עלה לכלי, מה העניינים אחי? מה קורה? ויש לנו פה גם עוד כלי של משפחת אלפסי, שזה גיסו של אביו, והוא כרגע נוסע על הכלי, ואביו פה נוסע על הבאגי הזאת שמה, כמו שאתם רואים שם, בדיוק, והנה אדון אביב, מה המצב, איך אתה, טיול מעניין הולך להיות לנו, יאללה קדימה בואו נזוז. אני כל כך אוהב אותך, ספרטן יקר שלי. כולם פה עם כלים משופרים. אייל מוביל אותנו היום. שוב. ריצ'רד עם רפטור 700, כמו שאתם רואים, זה רפטור 700, זה הכלי בנזין פעם. נוסף לחשמל, כולם פה עם פרויקטים, אין פה כלי אחד שיצא מקורי כמו שהוא ונשאר כמו שהוא, חוץ מהספרטנית, ספרטן שלי, בספרטנר של כפיר, וכל השאר פה זה פרויקטים. והבאגי גם כן, הבאגי בעצם, אני לא יודע, יש מצב שהיא מגיעה ככה עזיז, זה עם אביב. עכשיו אנחנו מגיעים פה לחניון של הנובה, איפה שהייתה המסיבה. מטיילים היום באזור בארי, רעים, כל האזורים האלה, כל החבר'ה הצעירים האלה. יאללה, איזה דבר, כמה כואב הלב, כמה. שטח אחלה מסלול אייל, התחלת איתנו בוקר טוב. אני על אבק גמרו אותי עם אבק. איזה כיף, איזה כיף.
ציפורן. והיה האח. איזה דריפט רע! איזה דריפט רע! בלי לראות בכלל איפה אני עושה את הדריפט, אני דפקתי אותו מפחיד. וואי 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 וואי, איזה דריפט רשע. איזה מצחיק. למי? למה? נכבה לו הטרקטורון? אז אמרתי, תראה, כל הרעש הזה והוא לא נס פה נכבה לו, הגיע לפה. גם איך צילמת? בטח. בוא הנה, ילד חרא, בוא לפה. בוא לפה! אחי, הייתי מאחוריך, אתה דופק ברקסים לנעל ופתאום אתה נותן מכת גז. כן. שחררת לצרור אבנים, קיבלתי אחת לפה. האצבע שלי, אחי, עד עכשיו רועדת מהמכה. אהבת את המסלול דריפט? אהבתי, וואו, תקשיב, דפקתי פה דריפט אחד ארוך, אחי. יש פה... במ, הוא לא נגמר! אחי, רצפה כיפית, זה לא מה... וואו, איזה כיף, הוא לא נגמר. טוב, הבנזין נתקע. חבר'ה, הנה דוגמה טובה. הנה דוגמה טובה. חביב, תסביר לצופים, תגיד להם, מה הכשל בבנזין? אוי, לא ראיתי. נתקע, אחי, פתאום נעמד במקום. איזה קטע. והנה, וואו. מעניין מה קרה עכשיו, או שלא יכול שם איזה ראש מנוע. הסנסורים. סנסורים! הנה שי והחבר'ה שלו פה. עוד 3 כלים הצטרפו אלינו, ווואי, הפסד אחד ירד מהפרק, מסכן. נעבור בבוט. אנחנו רואים את הרוחב שלו. כל הבוט הזה כל הבוט הזה. זה היה נקי, אני הייתי נקי. איזה כמות ככה, אתם לא מבינים. לא רואים כלום. אני מנחש את הדרך ואלוהים. אמא שלי, אני מנחש. חתכו מלא קטעים בסרטון לפי דעתי. בגלל כל הכמות אבק שלא רואים כלום, פשוט לא רואים שום דבר. ואני חייב לחכות. אין לו על שיירה, והחבר'ה מאחור לא יראו לאיפה נוסעים.
כי פנינו ימינה לשטח. ראינו את האבק, אמרנו לא, זה טנקים, לא יכול להיות אתם. בוא נעלמוג, אני שמן, סניפר פוגע בראשון. אח שלי! מה? אחי, אנחנו נראה, צריך לעשות פה קבוצות. באת להביא אותי, לא תחתי לרדוף אחריך, מה יש לך? מה זה, מה? למה? הקצב היה סבבה. כן, אתה והוא ביחד סבבה, אתה יודע, האבק הולך, אני לא רואה אפילו את האבק. מה קרה לו? נפל לו כל השמן גיר. לא, בנזינים אחי מכה. מה קרה לו? שהוא להמשיך? הלך לו השמן גיר. אחי, נראה לי זה אני הנאצ, אחי. אחי, הווייב שלי הלך בטיול עכשיו, גם זה. מי רוצה להסביר את הכלי, אני אשב איתו? מה, הלך זה? שמן גיר? נראה לי, כן. לפי היד שלך אחי, כן. לא, בוא נגרור אותו, בוא, כל טוב. ניסה על 10 כמה, שקט. נראה לי אין הבדל אם הוא ייסע או יגרור את המים. 11 כלים. אמורים 12, עכשיו יורדים ל-10. בוא נעשה סטטיסטיקה, סבבה? 12 כלים. מתוך 12 כלים, 2 בנזין ו10 חשמליים. למה, עוד לא חזר? 2 בנזינים קרסו, מה זה אומר על הסטטיסטיקה? אני עם רק חשמלי. ניסע.
kurze Driftführer wie schon. האבק של הטנקים. שלא יראו את האבק, שתוכלו לראות מה רואים, אבל כמו שאני אומר תמיד, אני מקווה שמשתקפת לכם המציאות מהטיול הזה. אם כן, אתם תבינו שאני כן ישיר את הקטעים האלה של האבק, אין ברירה. בוא נגיד ש-60-70% מהטיול הוא כזה ניחושים. למה מהשדות? למה מהשדות? למה מהשדות? עצור. תגיד לי מה, אתה גנוב? כפר עליך, עצור. תגיד לי מה, אתה גנוב? מה? תגיד לי. זה בסדר. לא יודע, אחי, אני יודע שאני לא עולה על שדות חקלאים בכלל, אחי. זה בסדר, אבל תגיד לי, כל עליות היפות בזה למה לא עצרנו שם? לא יודע, אחי, אני לא יודע למה. הוא נוסע באוטוסטרדה, שיהיה בריא. איבדתם את נוהל השיירה, אני צופר. כפיר לא עוצר, שיהיה בריא, הוא לא עוצר, זה לא עוצר. כבוד כפיר, איזה כפיר.
לעצור. מקדימה הם לא שומעים. היה. יופי. אנחנו עושים נוהל שיירה. ממתינים, אין מה לעשות, אז בטח חוברים לקבוצה לימוד. והם צריכים גם להסתכל. רק ככה מצליחים לשמור אחד על השני בקבוצה גדולה. פה 10 כלים חשמליים, עוד אחד פה, נותן בראש, מעלה אבק, לא רואים שום דבר. הכל עם גדר. הכל עם גדר, אחי. תחמו את הכל. שי! וואלה, עבדו עלינו. תחמו את כל ההר, אחי. עבדו עלינו. כן? טוב, בוא נעשה פה עצירה, בוא. איך עבדו עלינו, יאללה. מה נעשה? יאללה, אנחנו ממשיכים.
מסוגלת כלים. איזה דפוק, איזה דפוק, איזה דפוק. איזה דפוק. מעניין מה זה המים האלה, איך הוא נכנס אליהם באיזה אומץ. מה, נכנסים לשחות? לא, לא, אני לא לוקח את הסיכון להיות חולה עם בקטריות. הופה, שי בווינלי. איזה חולה. בוא למטה, בוא. אמרתי לך בוא למטה, ואיפה באת? אני פחות, אחי, אני נגעל להיכנס למים האלה, מים מגעילים. מגעילה. למה? אתה צריך להגיד ככה את כל הזה. בואו ככה וככה נראה לי. גם חם היום. וואלה, כפיר אני לא חוזר. עוד פעם, כפיר, איזה חריץ יפה כמו של הכי חדור. כפיר! כפיר! בדיוק מה שבאתי להגיד לך לעשות, אחי. החריץ שלך בצץ בדרך יפה יפה, הוא בצבץ בבצבוץ.
אחי, רוכב טוב. זאת הקדשה אישית אליך, הדור היקר. שמה למעלה? הייתי, אבל לא עצרנו, עשינו סתם סיבוב, בוא ניסע לשם. אז רגע, דקה, אני רוצה להגיד להם שלום וניסע. חיים שלי, היה כיף, אוהב אותך. היה כיף, אחי. אומר לכם שלהתראות, היה כיף מאוד. היה כיף, אוהב אותך. חביב, אח שלי, היה כיף, נשמה טובה. טוב, איתכם אני ממשיך. אתה ממשיך איתי. תן לי להגיד לריצ'רד שלום. ריצ'רד, אתה עדיין מקרר אותו. הוא קרא עם זה. יאללה אח שלי, היה כיף. בוא שי, יאללה. בוא נעמוד כאן אחי, אני חייב שנייה להיכנס, לעבור אחי. תשמע, זה משהו שהוא מצמרר אחי, בוא. בין העצים האלה אחי, בין העצים. גלים לרחבה, צד שני כולם ישנו, פה פשוט אנשים שברחו נהרגו פה. נכון. וואו וואו. אימא'לה. זה לא נגמר. וואו, אני לא יכול להמשיך להסתכל. מצטער, קשה לי. וואו, הנה, פה לא היינו. פה הייתה המסיבה עצמה. כאן הייתה המסיבה בעצם. וואו, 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 זה מטורף. זה מטורף. מסכנים. יאללה.